איך בונים יציבות בתקופה של אי-ודאות? חוסן ארגוני מתחיל מלמעלה. אילוצים יכולים להצמיח חוזקות חדשות. מיקוד הוא המפתח. צמצמו פעילויות בשוליים. תתמקדו בליבת הפעילות. אל תיתנו לארגון להתנוון. תמתחו את הגמישות הארגונית, תעבדו על שרירי התפעול. תפחו מערכות יחסים. השגת לקוח חדש עולה פי 6 משימור לקוח קיים. כמה אתם משקיעים בלקוחות הקיימים? ככה תמיד עשינו את זה? זו לא תשובה מקובלת. תשאלו שאלות, תשברו קיבעונות, תבחנו מחדש את כל דפוסי הפעילות בארגון. יש לכם כסף ששוכב על הרצפה. כל פיסת מידע בארגון היא נכס. זה הזמן ללמוד להשתמש בדאטה שלכם. העובדים שלכם מוכנים למסע? אתם עומדים לצאת לדרך מאתגרת. השקיעו בעובדים. הם ימשכו קדימה גם ברגעים קשים. אביב AMCG, השותפים שלך לדרך.